לב לצבעים. כרגע רק גירדנו את הקירות. דבר אחד, הכי חשוב שאני בעצמי למדתי מהמבנה, זה שהמבנה חי. אוקיי? המבנה חי, זה אומר שהקירות משמים. ואנחנו, בבניין הזה, עיריית תל אביב עשתה הרבה מאוד שיפוצים וצבעה הרבה מאוד פעמים. הרבה מאוד פעמים גם בלי לשים לב באיזה צבע היא צבעת. והצבעים הפולימריים האלה חיכו את הקיר. לכן היה לנו חשוב מאוד לפתוח את כל שכבות הצבע כדי שהקיר יחזור וינשום. זה תהליך לא כל כך פשוט,